מספר C בגיוס הלוחמות לצה"ל. בשלושת הימים האחרונים התגייסו לצה"ל 930 לוחמות חדשות. מדובר בנתון מדהים, 17% יותר מגיוס נובמבר בשנה שעברה. ואם לפני 5 שנים צה"ל גייס 547 בנות לתפקידי לחימה, מספר המתגייסות במחזור נובמבר שחותם את 2017 למעשה עומד על 2,700 לוחמות. זה זינוק של 350%. אבל מי שלא מברך ואפילו יצא במבצע הסברה נגד גיוס לוחמות לנשים לתפקידי לוחמות בצה"ל, זה הניסוח המדויק, מאנשי ארגון אחים לנשק, בהם רב סרן במילואים חיים טייטלבאום, שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב אמיר. ערב טוב חיים, אז מה יש לכם נגד שירות בנות לוחמות בצה"ל? תסביר לנו. קודם כל אני חושב שצריך להדגיש שאין לנו שום דבר נגד הבנות עצמן, הן ראויות להערכה רבה, שהן מוסרות את מיטב שנותיהן למען מדינת ישראל. אנחנו ארגון של כמה עשרות של קצינים במילואים, מ"פים, מג"דים, גם תתי אלופים, גם אלופים, שחושב שצריך להתנהל דיון פנימי בתוך צה"ל. האם העובדה שבונים יחידות שהכשירות המבצעית שלהם היא פחותה ממה שנדרש מיחידות אחרות, האם זה טוב לצה"ל, האם זה מחזק את צה"ל או מחליש את צה"ל? לצה"ל יש תפקיד אחד בלבד. רגע, תן לי להבין, העובדה שנמצאות בנות ביחידה מסוימת, אתה אומר, הופך את הכשירות המבצעית של היחידה הזאת לפחותה יותר, ללא טובה? לא אני אומר את זה, זה נתונים של צה"ל, הוצגו בוועדת חוץ וביטחון לפני כחצי שנה, פחות מחסניות, לא צריך לעבור את הקיר, לא צריך לטפס על החבל, לפני כשבועיים שמענו שגם בוחן המסלול בוטל, אין מגים, אין כלים כבדים, כל הנתונים הללו הופכים את היחידות האלה ליחידות שמסוגלות לפחות, זה לא אני אומר, זה דובר צה"ל גם אומר. כן. דובר צה"ל אומר, אני שם אותם בגבולות, אנחנו לא שמענו מעולם שבגבולות יש פחות מלחמות, שבגבולות צריך כשירות פחות רצינית. הנקודה להבנתנו היא אחרת, בצה"ל החליטו שצריך שוויון, זה נובע מגישה פמיניסטית שלצערנו פמיניסטית קיצונית צריך לומר. רגע, אז אתה אומר שמה, שהגישה הפמיניסטית הזאת שצה"ל אימץ לשיטתך היוותה את התפיסה הביטחונית של צה"ל לאיך נראה שדה המערכה? עד כדי כך? אני טוען ש... האם ערך השוויון גובר על ערך הניצחון, זה דיון שצריך להתקיים בציבור. זה לא דיון בצה"ל, זה דיון על ערכים. זה בכנסת, זה בממשלה. כן. צה"ל בעצם לא קיים את הדיון הזה וקבע שצריך להראות שכל בת מסוגלת להיות בן. דרך אגב, בנבחרת ישראל בכדורגל, אף אחד לא חושב שזאת אפליה, שאין שם בנות. לכולם ברור, יש הבדלים פיזיולוגיים, אובייקטיביים, אלה נתונים גופניים, שונים בין גבר לאישה, יש דברים שנשים עושות הרבה יותר טוב מגברים, יש דברים פיזיולוגיים שגברים, הגוף שלהם הוא חזק יותר, כן. הם מסוגלים לסחוב יותר, הם מסוגלים ללכת יותר קילומטרים, אנחנו חושבים שאין שום הצדקה להחלשה של היחידות כדי לאמץ את ערך השוויון. אז יבואו ויאמרו לך בצה"ל, עשינו תהליך ארוך, פתחנו את התפקידים האלה לנשים באופן מדורג ולא בבת אחת. אנחנו באמת מדברים על תהליך שנמשך כמה שנים, וצריך לזכור שגם שדה המערכה השתנה. זה לא אותן גבעות שכובשים אותם עכשיו בהסתערות של גדודים של בנים וחטיבות הסתערו קדימה. נכון, לגבי הטענה הראשונה שלך, כן. אתה... כן. נתחיל עם הטענה השנייה. אוקיי. לגבי שדה המערכה, גם אם טכנולוגית יש שכלולים לצה"ל ואנחנו מכירים אותם, גם אני מ"פ במילואים ב-12 השנים האחרונות, זה לא סותר את זה שצריך בסופו של דבר לוחמים, שיכבשו שטח, שיכנסו. לגבי הטענה הראשונה על היחידות המוגבלות שצה"ל משלב כרגע את הנשים, צה"ל כרגע בפיילוט להכניס אותם לתוך השריון, לטנקים, לתותחנים. צה"ל מדבר על שילוב של כ-97% מהתפקידים, מהיחידות הלוחמות בצה"ל, שיאוישו על ידי נשים. זה יקרה רק אם צה"ל יוריד את רף האימונים ביחידות האלה, או שהוא ימשיך להתמודד עם רף פציעות גבוה מאוד, כמו שהוא מציג, 46% בגדודים הללו, 70% בחלק מהיחידות. זה אומר שרוב הבנות שנכנסות ליחידות האלה יסיימו אותם עם פציעה ברמה מסוימת. הבנות צריכות להכיר את זה. Okay. הבנות צריכות לדעת את הנתונים האלה ולהחליט איפה הן משרתות את מדינת ישראל בצורה המיטבית okay. ביותר. חיים טייטנבאום, רב סרן במילואים, תודה רבה לך. תודה רבה, חיים. תודה רבה, ערב טוב.